תא דשמיא מתחילים בזוהר הקדוש, אז היום הוא לכבוד חג הסוכות. נעשה זוהר הקדוש שקשור לחג הסוכות, עם המתנות הגדולות שקיבלו עם ישראל במדבר. אומר הזוהר הקדוש בחמישה עשר יום, כוונה מדבר בט"ו בתשרי, זה בחג הסוכות, בחג הסוכות. אז לכבוד החג נעשה את הזוהר הזה. בחמישה עשר יום רבי יהודה פתח. אז ידוע מה שאומר רבי אברהם גלנטי, פתח הכוונה זה חידוש חדש שלא היה לא למעלה ולא למטה. זאת אומרת, הם לא ידעו אותו, גם למעלה לא ידעו אותו. שכתוב בזוהר פתח, תדע לך, זה פעם ראשונה שמתגלה החידוש הזה. מה ראיה? סייעתא דשמיא, אני הבאתי, הוא לא מביא את הראיה הזו, אבל אני הבאתי ראיה מזה שהנשמות היו יורדות לשמוע את רבי שמעון והחברים שהיו אומרים חידוש. פה זה רבי יהודה. אז גם רבי יהודה יורדים, הנשמות למעלה יורדים. אם החידוש הזה קיים למעלה ושמרו אותו, למה צריכים לרדת? נכון. אז לכן אומר רבי אברהם גלנטי בשם הרמק, שפתח הכוונה, זה פעם ראשונה שמתגלה החידוש הזה, ולא יודעים אותו, לא למעלה ולא למטה. אז תבין, תבין על מה מדובר. איזה חכמים היו שהיו מחדשים כזה חידוש, שהמלאכים צריכים לרדת למטה. צריכים לרדת למטה לשמוע את החידוש הזה. זה פתח, זה פתח, מנת, זה המילה פתח. בחמישה עשר יום, כן רבי אומר, רבי אברהם גלנטי, כך הוא אומר, בשם הרמק. אומר רבי יהודה פתח, כתוב בפסוק, הנה אמרתי לך, זה במדבר, זה בפרק כף א', וישמע כנעני מלך ערד. מה פירש רשי? רשי כותב, שמע שמת אהרון והסתלקו ענני כבוד. תראה מה זה, זאת אומרת, הם היו יודעים, הם היו יודעים, היו בכישוף, היו חזקים ביותר. אני אתן לך דוגמה, דוגמה. איזבל ידוע שכשמה כן היא, כן? איזבל, היא הייתה אשתו של אחאב, והיא הרגה את הנביאים. ידוע שהיא הרגה את הנביאים. עכשיו, אליהו הנביא לא עשה לו כלום. למה? בגלל בריתי שלום. שהוא וחי לעולם, אז היא אמרה, אני לא יכולה עליו. אבל, בזמן יפתח שהוא קיבל את ה... שהוא נענש, שהוא היה פנחס אז, עוד לא היה אליהו. אחרי מעשה די יפתח, הוא נהפך להיות אליהו. עכשיו, למה הוא נענש? כי הוא לא רצה ללכת ליפתח, להתיר לו את הנדר. ויפתח לא רצה ללכת אליו, כי הוא אומר, אני מלך. אז מי הולך למי? אז הוא צריך לבוא אליי. ואליהו אומר, אבל הוא צריך אותי שיבוא אליי. אחד לא רצה ללכת לשני, להתיר את הנדר של יפתח, שהוא נדר על ביתו. את האמת לא על ביתו, הוא נדר מי שיוצא ראשון מביתו, אז הוא יעלה אותו לקורבן. אז עכשיו הוא לא, כיוון שאחד לא רצה ללכת לשני, לכן מה היה? הקדוש ברוך הוא העניש את שניהם. ומה העונש של אליהו? שהוא איבד את העיבור של נדב ואביהו שהוא קיבל בזמן שהוא הרג את זמרי, זמרי בן צלום. אז הוא איבד את זה, את העיבור הוא איבד אותו. אז היא ראתה את זה. אומר הארי ז"ל שאיזבל ראתה את זה בכישופים שלה. היא ראתה בכישופים שלה שהסתלק ממנו את העיבור של נדב ואביהו, לכן היא רצתה להרוג אותו. תבין עכשיו על מה מדובר. ממתה, אז הם היו רואים את זה. זה רק דוגמה. פה מי ראה את זה? מלך ערד. אז מלך ערד הוא ראה בכישופים שמת אהרון והסתלקו ממנו ענני כבוד. על זה אומר תננן, ג' מתנן עילאין. אז למדנו שלוש מתנות מעולות וחשובות, שמורות על חסד גדול מן השמיים ואהבה גדולה לעם ישראל. זאת אומרת, זה לא סתם מתנות. אומר רבי יהודה, כשאתה מקבל מתנה, זה מראה על החסד, זה מראה אהבה, זה מראה שאוהבים אותך, זה מראה שאנחנו רוצים לעשות חסד איתך. זה המתנות שקיבלו עם ישראל בהר סיני. אז זה אומר, הזדמנו להו לישראל על ידי תלת האחין. השלושה מתנות האלו שהולכים ללמוד עכשיו, הן הזדמנו להם לעם ישראל במדבר על ידי שלושה אחים. מי זה השלושה אחים? משה, אהרון ומרים. אז קודם כל יש לנו את המן. מן בזכות משה. אז ענני כבוד בזכות אהרון. באר בזכות מרים.
וכולי הוא אחידה לעילה. זאת אומרת, מן בזכות משה, ענני כבוד בזכות אהרון, וזה הסוכה. זה הסוכה, זה רמז לענני כבוד. זה עיקר הטעם לפי הזוהר של הסוכה, זה ענני כבוד. למרות שיש טעם בגלל שהיה להם סוכות במדבר, אבל העיקר, עיקר הטעם זה ענני כבוד. איזה בזכות אהרון. באר זה היה בזכות מרים. וכולהו אחידן לעילה, וכולם אוחזות מושרשות למעלה באצילות. תבינו, פה מדובר שהאחים האלו קיבלו מתנות מעולם, בזכותם, כן? בזכותם, עם ישראל קיבלו מתנות מעולם האצילות. תבינו, זה לא דבר פשוט. זה לא דבר פשוט. זאת אומרת, אתה יושב עכשיו בסוכה, זה רומז על מתנה שקיבלנו מעולם האצילות. מה זה אומר? זה אומר עכשיו שאתה יושב בסוכה, זה כולו אור מעולם האצילות. זה דבר ראשון. דבר ראשון, זה לא עשייה, לא יצירה, ולא בריאה, ממש לא. וזה עולם האצילות. אתה עכשיו, זה הבסיס. הבסיס של הסוכה, עולם האצילות. עכשיו, מאיפה עולם האצילות? זה שלב ב' כבר. זה שלב ב', שזה אימה וכו', וזה בעזרת השם נלמד אחר כך. עכשיו, מן, בזכות מי מן? בזכות משה. דכתיב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. אז מה זה מן השמיים? אומר, מן השמיים זה משה. זה משה, מה פירוש? מה פירוש? כי ידוע ששמיים זה רומז על זה. זה רומז על הקדוש ברוך הוא. וכתוב, הרשש כותב, כשאתה אומר בתפילה בשבת, שחרית, אתה אומר, ישמח משה במתנת חלקו. מי זה משה? אומר הרשש, זה זה, הכוונה זה הקדוש ברוך הוא. מה זה אומר? הוא היה בעלה דמטרוניתה, זאת אומרת, בעולם הנשמות, הוא הגיע לדרגה כביכול של הפרצוף של הספירות האלו, מאיפה כביכול שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. זה היה משהו אדיר. כל הזמן? כן. כל הזמן? כן, בטח. כל משה. כל משה שכתוב למשל בתפילה, ישמח משה ודאי. וכל משה שכתוב בגמרא, שאתה אומר חידוש, קוראים לך שלמה, אבל כשאתה אומר חידוש, לא קוראים לך שלמה. קוראים לך משה. אומרת הגמרא, משה, שפיר כאמרת. אז בזמן שאתה אומר חידוש, יש לך ניצוץ של משה. אם לא, לא יכלת להגיד חידוש. ולמה? כי זה מקום התורה. התורה נמצאת בזה. זה הקדוש ברוך הוא. זה התורה. תורה שבעל פה, זה במלכות. אבל התורה, תורה, תורה, זה חמישה חומשי תורה, זה בזה. לכן כל חידוש שאתה בא מפרש את התורה ואת הפסוקים, כי מה זה כל העולם, כל התורה שבעל פה, מה זה? זה לפרש את הפסוקים של תורה שבכתב. איזה משה. ולכן הגאון מבילנה, אחרי שהוא למד ולמד ולמד, כל החיים שלו, בסופו של דבר מה עשה? לקח חומש והוציא את כל התורה כולה מהחומש. זהו. בראשית, שם הוא הביא את המדרשים, את הזוהר, את הגמרא, ואת כל הספרים, את הספרה ואת הספרה, וכל הספרים שכתוב על הפסוק הזה, הוא הביא מהפסוקים. מהפסוקים הוא הביא את הכל. את הכל. זאת אומרת, בסופו של דבר אתה יכול לקחת תנ"ך, כי יש דברים שרמוזים דווקא בתנ"ך. למשל, סמוכים מן התורה. שאתה לומד למחת שעת נז, שעת נז גץ, גץ, שענש, לא גז, לא, סליחה, זה האותיות, לא דיברתי על האותיות, דיברתי על השעת נז, שפשטן וצמר שמותר ללבוש בציצית. מאיפה אתה לומד את זה? מהסמיכות. גדילים תעשה לך, ואחרי זה כתוב שעת נז, לא תלבש שעת נז, אז מהסמיכות הזה למדו שמותר בציצית. זה נקרא סמוכין, סמוכין מן התורה. שואלת הגמרא, סמוכין מן התורה מן הלן? זה המזמור שאתה אומר במנחה בשבת. סמוכים לעד לעולם. שואל התוספות, לא מבין. אתה לומד מתהילים על התורה? אתה אומר סמוכים מן התורה מן הלן. זה גמרא ביבמות דף ה'. גמרא ביבמות מפורש. סמוכים מן התורה מן הלן. מאיפה אתה לומד בתורה שמותר? אומר מהפסוק בתהילים. סמוכים לעד לעולם. אומר התוספות, לא. זה בסיני, זה מן התורה זה. רק דוד, הוא רמז את זה בפסוק. זאת אומרת, בתנך
זה הרבה הלכות, הלכה למשה מסיני, שקיבלנו מהר סיני, ורמזו את זה בפסוקים. לכן הפסוקים של התנ"ך זה רק בעצם, זה בעצם כדי ללקט לנו את ההלכות האלו שלא נשכח אותם, לכן רמזו אותם בפסוקים. אז זה מה שאומר. לכן כל דבר שבתורה זה רמוז על משה. זה משה, לכן משה שפיר כאמר. ומשה זה לחם מן השמיים. כן, לכו לחמו את לחמי, לחמי, נכון? מה זה לחמו, לחמי, מלחמה זה מלחמה? לא, מלשון לחם. מה זה לחם חכמים? לחם חכמים זה התורה. צריך לדעת. למה? כי הלחם זה שלוש הוויות. שלוש הוויות, ולכן זה רמוז על התורה. זה רמוז על התורה. זה התורה. התורה שאדם לומד, אז הוא צריך לדעת שהוא ברוך השם מתקרב, מתבק בקודשי הבריחו. בקודשי הבריחו. וזה בחינת משה. זה רבי יהודה אומר. לכן אתה מבין שהמלאכים יורדים למעלה בשביל לשמוע את זה. שזה בחינת משה? כן. לכן הוא היה בעל הדמטרונית. מה זה אומר? זה אומר שהוא היה מצווה למלכות כל מה שהוא רצה. כל מה שהוא רצה. יש מדרש שאומר שהמקל של משה, הוא היה עם הראשי תיבות של הדצח, של, של, של המכות. וכשהוא רצה מכה, הוא לוחץ כמו כאילו שלט, הבנת? לוחץ על האות, מקבל את המכה. לחץ על דלת, דם. נכון? הצדיק, צפרדע וכו'. ככה זה היה, משהו מדהים. וכשהוא רצה, והוא רצה לעצור את זה, ישר אומר למלכות, תעצחי, אל תעצחי. הוא היה כאילו מצווה למלכות. משהו מדהים. משהו מדהים. איזה דרגה גבוהה הוא... אז זה רבי יהודה אומר לך. זה רבי יהודה אומר לך. שזה הדרגה. ומה זה אומר? זה אומר שאדם אוכל מן המן. מה זה המן? שהלחם שלו מתברך מן השמיים. אז כאילו הוא אוכל מן, ולכן הוא יכול לקבל הרבה רוחניות. זה לא לחם רגיל. לכן אדם שמברך בכוונה. ואני אתן לכם ראייה ממה שכתוב בספר רוח הקודש, בשער רוח הקודש של האריז"ל. אומר המערכו, והזהירני מורי מאוד בזה, שמה? לברך את ברכת הנהנים בכוונה. אומר, על ידי זה אתה יכול להגיע לרוח הקודש. איך אתה מגיע לרוח הקודש? מי מאמין לאכול לחם? מה זה גבינה ודגים, רוח הקודש? מה הקשר? אומר המערכו משהו מדהים. אומר, על ידי הברכות אתה מברר את הרע ואת הטוב. זאת אומרת, ברגע שאתה מברך בכוונה, כל הרע בחוץ, הוא לא נכנס לגוף. אז מה נכנס בגוף לבסוף? רק את הטוב. כיוון שרק את הטוב נכנס בגוף, אתה יכול להגיע לרוח הקודש על ידי ברכת הנהנים. לא אמרתי ברכת המצוות, ברכת השבח, השתבח שמך, לא. אמרתי ברכת הנהנים, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו, בורא מיני מזונות, המוציא לכם מן הארץ. כן, אתה יכול להגיע לרוח הקודש. אמן. אני אומר, הרבה צדיקים, באמת הרבה צדיקים, ביניהם היה רבי נחמן, עליו השלום, וגם שמעתי את זה, שאמרו בשם אבא סאלי גם כן, אבא סאלי אמר את זה גם כן, שכשהגיעו להבנה גדולה ועמוקה ביותר, מה זה ברכות הנהנים, אז עד כדי כך התבטאו ואמרו שאפילו היו צמים פחות. לא היו צמים כזה הרבה. זה ברבי נחמן אני ראיתי את זה מפורש. וגם ובבא סאלי זה בשמועה. לא שמעתי את זה ממנו, זה בשמועה. ככה אמרו בשמו. כשהגירו להבנה העמוקה, זה לא פשוט. זה לא פשוט לבוא להבין שעל ידי שאתה אוכל תפוח עץ, נכון, אתה מגיע לרוח הקודש. זה לא פשוט. צריך באמת להבין את זה בעומק. ולא רק זה, לראות את הניצוצות. במעשה הזה, רק באוכל אתה יכול לברור, אבל זה את הרעב. לא, אתה יכול לברור בכל דבר. כן? מה פתאום, בטח. כשאתה הולך ברחוב, אתה עושה מברר בירורים. במצוות גם אתה מברר. כשאתה מברך על התלית, על התפילין, בכל דבר שיש בירורים. בברכות של נהנים יש לך טוב ורע. זה גם שם, לא, בכל דבר יש טוב ורע. רק החידוש, וזה לא פשוט. אני רק אומר, זה לא פשוט להבין. בזה שאני עושה בירורים, שאני לובש טלית, יש שם רפח ניצוצין. נכון. אז כל ברכה יש רפח ניצוצין. ברגע שיש רפח ניצוצין, אני עושה בירורים.
אז אבל בתלית, בתפילית, במצוות שאני עושה ברכה למגילה, על השופר, שם אני יכול להבין, יש רפח, אני עושה בירורים, כולו עכשיו יום קדוש, מצווה קדושה, והכל ברוחניות, קל להבין, זה מה שאני אומר, זה קל להבין. אבל הצדיקים האלו גילו של להבין את זה בעומק, שעל ידי שאתה אוכל, הבנת? המצוות זה פשוט, זה פשוט שאתה מברר, זה פשוט. הבנת? זה לא קשה להבין. אבל פה שעל ידי אכילה, שזה לכאורה, לכאורה מתנגד, זה מתנגד לרוחניות, יעני כאילו האכילה זה עוצר אותך מלגדול ברוחניות. זה חומר, לכאורה. אז קשה להבין שעל ידי אכילה, אתה כן תגיע וכן תשיג מדרגות שלא היית משיג בלי האכילה הזו. זה הקושי. אז כשהגיעו להבנה עמוקה, אז באמת ראו כמה שזה עמוק מאוד, וכמה דברי אריזל, כמה דברי אריזל עמוקים מאוד. שהוא מגיע לרוח הקודש על ידי דקדוק בברכות הנהנים. אני עכשיו מוסיף, זו הוספה שלי, כמובן שצריך לדקדק שיענו אמן. שיענו אמן. כי הזוהר הקדוש הוא אומר שכל ה... כל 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 החלון, לא חלון, שערים, כל השערים נפתחים על ידי אמן. אין לך מושג כמה הוא מדבר על האמן הזה. אז תראה, את האמת, כל עוד שלא ראיתי את הרשש לא הבנתי את זה, אבל ברשש מה ראיתי שם? משהו מדהים. בדרך כלל כשאתה מדבר על זון, זה זווינו, הקדוש ברוך הוא והשכינה. אז הקדוש ברוך הוא מה זה? זה שמה. בדרך כלל כשאתה אומר עסג מבן, אב זה אבא, סג זה אמא, יפה. שמה, זה הקדוש ברוך הוא, זה זה. והמלכות, זה בן, יפה, זה זון. מה הוא בן? כשאתה עונה אמן בכוונות של הרשש, מה אתה צריך לכוון? פעמיים מה? שאלתי, מה זה פעמיים מה? פעמיים זה? אומר, לא. ענוק, המלכות, היא עכשיו עולה. עולה כל הגובה. בעולמות העולנים, בפרצופים, היא עולה כל הגובה של זה, של הקדוש, כביכול של הפרצוף של זה, והיא נהיית כמו, אז היא גם שמה. פתאום אתה מגיע לאמן, זה פעמיים מה. הבנת איזה דרגה זה? זאת אומרת, על ידי שלוש אותיות האלו, אמן? עשית עמידה שלמה, עשית ברכת המזון שלם, עשית הכל שלם, על ידי שלוש אותיות האלו. ולכן זה גימטריה, הוויה והוויה, הוויה, הוויה ומלכות, הוויה וכן, הוויה ועדנות, סליחה. הוויה ועדנות. זה 91. אמן, זה 91. אמן. אם אישה אומרת לך, עונה לך, אמן, זה אותו דבר, אין בעיה? כן, בטח. אין בעיה, כי גם היא עולה. אמרנו שהאמן מעלה תנוק, אז עבור זה עלייה בשבילה. בטח, גם אם עונה זה בסדר גמור, זה גמור. כי למה? כי העלייה היא גם למלכות. לכן אני מוסיף את זה שצריך לדקדק. לכן היו צדיקים שלא היו מברכים אם לא היה מי שעונה אמן. כולם מכירים את המעשה הידוע של רבנו חיים מוולוז'ין, עליו השלום. הוא היה מקפיד, הוא היה תלמידו המובהק של הגאון מווילנה. ועל פיו של הגאון הוא פתח את הישיבה. זו הישיבה הראשונה בהיסטוריה שאתה יכול ללכת מהבוקד עד הערב, להיות שמה, לאכול שמה, לישון שמה, זה הראשונה בהיסטוריה. לפניו, מה היו עושים? באים מחוץ לעיר ללמוד, אבל תחפש איפה לישון, תחפש איפה לאכול. אז היו בעלי בתים, היו עושים ימים. מה זה ימים? זאת אומרת, ראשון, שני, שלישי, אתה אוכל אצלי. אחרי זה, רביעי, דדה, אתה אוכל שמה. ככה היו עושים ימים, כוונה שמתחלקים. אז ככה זה היה. אז הוא הלך לגאון מווילנה, אומר לו, נראה לי שצריך לפתוח ישיבה, שהבחור מסכן, שיהיה לו איפה לאכול ואיפה לישון, שיכול להיות על התורה ועל העבודה. הגאון מווילנה אומר, לא, שום דבר, לך הביתה, לא. טוב. הוא חוזר לגאון מווילנה, פעמיים, שלוש. הגאון אומר, לא, אל תפתח. טוב, הוא לא יכול לעשות נגד הגאון מווילנה, זה רבו המובהק. אחרי חודש, הגאון מווילנה קורא לו, רבי חיים, כן הרב, לך תפתח. עד שירד לי כל החשק, עד שירד כל האוויר, אתה אומר לי, לך תפתח. רב, מה קורה? תורה היא וללמוד אני צריך, תסביר לי מה קרה פה.
אומר לו, אני ראיתי שהיה לך יותר מדי התלהבות. אז לא רציתי. רציתי שתירגע, שאתה תעשה לי שם שמיים. הבנת? וזה תורה מפורשת בליקוטי מוהר"ן, מפורש. תורה ממפת, שמה תורה ענקית. אז שמה הוא כותב את זה. הוא כותב, זה דומה לצמצום. שבא הקדוש ברוך הוא, כביכול אין סוף, לברוא את העולם, הוא היה צריך לצמצם את האור. ואז הוא הכניס את האור שצריר בחלל, נכון? ככה הוא מפורש. אומר הרבי נחמן, עליו השלום, אתה יודע מה הוא כותב? אומר אותו דבר, אתה בא עם מלא התלהבות. רגע, מה אתה עושה? תעשה צמצום, תוריד את ההתלהבות, עכשיו תכניס את האור של ההתלהבות לאט לאט, לאט לאט, שלב אחרי שלב, אל תקפוץ מדרגות. אסור לקפוץ מדרגות. זה מסוכן. זה עצת היצר. עדיף פחות באיכות מהרבה בבת אחת ואחר כך בר מינן. גם רבי שמעון עשה ככה, מדרגה. ודאי, פשיטה. זה בדיוק הפרשה של השם. נכון. ומיהם אנחנו לומדים? ברור, רבי שמעון. נכון. דווקא מיהם אנחנו לומדים. מיהם, נכון, אמת. זה המאורות שלנו. זה המאורות שלנו. זה מאור עינינו. מה זה המאור שלנו? זה הם. רבי שמעון, רבי מאיר, רבי עקיבא. יש את הבא שהם אוהם, הם מלמדים אותנו הכל. לכן, איך אומרים? סטפ ביי סטפ. שלב, שלב. אל תקפוץ. אל תקפוץ. יש לי התלהבות. אז תעשי צמצום. תעשי צמצום. זה מה שאומר רבי נחמן. תעשי צמצום. ועכשיו לאט לאט. לאט לאט ככה אתה בונה. זה אמתן כל הזמן. לא, זה לא אותה תורה, מכילה. אמתן זה עוד תורה. זה עוד תורה? לא, זה לא מכילה, זה לא... הבנתי מה שאתה אומר. יפה, יפה. זה גם תורה חשובה. אמתן, אני אגיד לך, אמתן... לא, אמתן זה לא, זה מכילה. זה תורה אחרת. אתה יודע מה אומר אמתן, אני אגיד לך. זה בעוונות, כן? בעוונות. אבל זה כל מה שהיה עם אדם הראשון, והיה עם משה רבנו. זאת אומרת, אתה כזה חסיד, אתה רוצה לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא בגלל הצדקות שלך, נכון? בסוף אתה נופל, חס ושלום. אז אומרת, זה אמתן. אמתן, תחכה לזמן הנכון. כל מי שדוחק את השעה, אז לא, השעה דוחקת אותו. אז זה אמתן. אמתן, הכוונה תדע לך. תדע לשבת ולחכות. אבל אתה רואה, לא, אני רוצה להיות בטוח שזה מאת השם. נכון. ואני יכול לחתום על זה, שאם זה מאת השם, אין לך מה לדאוג. בין ברוחניות, בין בגשמיות. אתה רואה משה רבנו מתבקר עם הקדוש ברוך הוא 7 ימים. לא, אני לא הולך. אחי, כן אתה הולך. לא, כן אתה הולך. אם אתה הולך, אין גאולה. שלא יהיה גאולה, ואני לא הולך. כן אתה הולך. בסוף התעצבן עליו. לך לפני שדדדדדד. טוב, בסוף ראין ברירה, הוא הלך. מה זה אומר? משה רבנו זה הסמל של המתן. זה הסמל של המתן. אבל בכל זאת, שמגיע לערב רב, עודה. הנה, כמו שגמור אדם הראשון. כך אומר הריזל. למה? שמה גם מצדקות. מה הצדקות שמה? אומר הרי מפורש בעץ חיים, הוא כותב, זה אורות שיוצאים מיסוד הבא. אז, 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 מה שיוצא באמצע זה האור של משה. מה שיוצא אחד מהם, לא שניהם, אחד מהצדדים שיוצא זה ערב רב. אז בשורש זה אותו אור. ולכן גם יצחק הוא רצה לקרב את עשיו. כי בשורש עשיו זה מהגבורות. רק עשיו מה עשה? את הגבורות הוא הפך אותם בסתרא אחרא. אז לכן הוא רצה לתקן אותו. רק שמה ברוך השם, היה סייעתא דשמיא. שאברהם אבינו החסד לא נתן את זה לקרות, לכן הוא הביא רוח הקודש לרבקה להציל את המצב. יש לפעמים משמיים לא נותנים. הבנת? זה למשל יצחק. אבל תדאג לעצמך, יצחק היה מצליח. אתה יודע מה היה? בר מינן. איזה. הוא רצה לתת את כל עולם הזה לעשיו במלואו. זאת אומרת, ליהודי אין מושג של עשירות. למה? כדי שאין לו איפה לסתות.
פאף, אם הוא לא עושה תורה, בום, אין מה לעשות. אז הוא חייב להיליקאים. למדע, אבל מידת החסד זה אברהם אבינו, כך מסביר רבי יוסף דיקיטיליה. הוא היה 300 שנה לפני אריזל, ואריזל אמר עליו שהוא היה ספר, אמיתי, ספר אמת של קבלה, וכך הוא מסביר. הוא אומר, עם מידת, מידת החסד הוא הסכים על זה. לכן אברהם אבינו מעשה, תפס את רבקה, שלח לה רוח הקודש להציל את המצב. זאת אומרת, משמיים לפעמים לא נותנים לצדיק לעשות את זה. את הטעות. ביצחק אתה רואה את זה. לא נתנו לו לעשות את זה. לא. לא. כן יהיה עשירות לעם ישראל. כן. וכן יהיה. והבן ישראל מביא דבר יפה. אומר, לא מבין. הרי כשהיו בבטן, נלחמו. עשיו מה אמר? אוקיי, אני מסכים. תן לי עולם הזה, קח עולם הבא. יעקב אומר לו, בשמחה. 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 אני לוקח עולם הבא, אתה לוקח עולם הזה. אומר הבן ישחי, נו, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? הוא הסכים. מה הבעיה שיצחק ייתן הכל לעשיו? זה מה שהוא הסכים, הוא ביניהם, בבטן. אומר הבן ישחי משהו מדהים, מדהים. אומר, אם לא שמתי חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. מה הכוונה? אם אתה לא לומד תורה, אין שמיים וארץ, אין כלום. אז אומר יעקב לעשיו, בטח, עולם הזה שלך. אבל בזכות מי הוא קיים העולם הזה? בזכות שאני הולך לישיבה. בזכות שאני הולך לבית מדרש. בזכות שאני עכשיו לומד זוהר הקדוש. בזכות שאני עכשיו לומד שולחן ערוך. בזכות שאני עכשיו פותח גמרא. בזכות שאני לומד עכשיו הלכה. ואני הולך מברר הלכה. ואני בודק, הסוכה כשרה, לא כשרה. כל הדבר הזה שאני עושה עכשיו לכבודו יתברך, זה מקיים את העולם הזה. אז אומר יעקב, בטח, עולם הזה שלך. אבל כל הקיום שלו זה בזכותי. אז תגיד לי, לא מגיע לי אחוזים? כך אומר הבן איש חי. לכן ודאי, ודאי שמגיע. והזרע שמשון עליו השלום הוא כותב מינימום שליש. מינימום שליש. שליש, אתה יודע מה זה שליש? של כל העושר של העולם. כן, שליש. הבנת, שליש, אתה יודע מה זה שליש? של כל העושר של העולם. אתה יודע אם אתה יודע מה זה, זה הרבה, זה ענק, זה הרבה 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 מאוד כסף. אתה יכול ל... יכול להיות שזה אחוז היום, שהיהודים נשאם שליש, יכול להיות. יופי, ברוך השם, כן ירבו, כן ירבו. רק שלא יש שליש מלבר, מלגב, זה טוב, זה נעשה אחר כך. על כל כן, כן. הדאגה שמושקע בנו, הרוב זה מלידה שלו או מזכות המעשים שלו? אוקיי. אוקיי, טוב שדיברת על זה. אוקיי, אז זה אפילו לא משנה. נדבר על זה ובלי נדר, מחר נמשיך בזוהר. כי זה חשוב מאוד, חשוב מאוד. וזה נושא שברוך השם, אני חככתי הרבה. למה? כי באמת זה חשוב לדעת. זה חשוב, אם אני הבן של אבא בסלה, אז זה נגמר, מה? אני ברוך השם, בנן של קדושים, אז נגמר הסיפור, אני הנכד שלו. נכון או לא? זה השאלה שלך. אז מי לדע? הוא בן של גדול הדור, של עמרם ויוחבת. היא הייתה בגיל 130, יפה. והוא צאצא של יעקב, לא הרבה דורות של יעקב וכו'. אז תגיד, נגמר, ברוך השם, נכון? אבל באמת זה טעות. ולמה זה טעות? אני אגיד לך למה זה טעות. כי בעבודת השם יש שתי בחינות. דיברתי על זה הרבה לפני כיפור, למה? כי הבאתי שלוש מקומות. שלכאורה זה סתירה. אני אביא רק מקום אחד כדי שנבין על מה מדובר. שרבי עקיבא אומר, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם? אז אומר רבי עקיבא שבשמיים, אחרי זה מה הוא כותב? וזרקתי עליכם מים טהורים, ואחרי זה אומר, מקווה, מה מקווה? מקווה ישראל, מה מקווה מטהר את הטמאים? המטהר את האדם. זאת אומרת, אז לכאורה, למה אתה אומר שתי דברים? וזרקתי עליהם מים טהורים, מספיק. לא מספיק. אם הקדוש ברוך הוא זורק עלינו מים טהורים, זה לא מספיק? אז מה אתה צריך להגיד לי, לך למקווה? מה אני צריך את זה? למה רבי עקיבא משתמש בשתי הדברים? יתרה מזו בפסוק, כל היום אתמול, מה אמרת? כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לכאורה זה מספיק. לא, לפני השם תתהרו. אבל אמרת, כי ביום הזה יכפר עליכם. אז היום מכפר, זה רבי יהודה הנשיא. זה עיצומו של יום מכפר. אז מה זה לפני השם תתהרו? מה זה הכפירות הזו? אם השם מכפר, למה אני מצווה את האדם? למה, לא אני, הפסוק, מצווה את האדם ללכת לתאר?
וסתם דרך אגב שאלתי, מה המחלוקת בין, בין, בין רבי יהודה הנשיא, רבי לחכמים? רבי יהודה הנשיא מה אומר? שעיצומו של יום מחפר. מה זה אומר? אל תעשה כלום. אל תעשה כלום, רק תבוא לבית כנסת. מה עם הוידוי? שום דבר, כלום. חכמים אומרים פתאום. תעשה וידוי, מה? תבוא לבית כנסת. אז מחלוקת, נכון? והלכה כחכמים. אבל אני שואל, לא מבין. לפי, באמת, לפי רבי יהודה הנשיא, אז ככה זה. אדם לא יעשה כלום, והוא נתהר. לכאורה זה סתירה. אז איך יכול להיות? אז באמת, באמת, תראה. אני אגיד לך ישר עכשיו את התשובה. עכשיו אני אגיד לך את התשובה. אז התשובה היא ככה. התשובה היא ככה, התשובה היא באמת ששתי חלקים. ששתי חלקים. יש חלק הראשון, זה החלק שהקדוש ברוך הוא מביא. כי ביום הזה יכפר עליכם, זה רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא באמת, הם לא חולקים, חכמים. לא. זה החלק שהקדוש ברוך הוא מביא עליך. זאת אומרת, בזה שאתה בא לבית כנסת ואווירה וכולם בלבן, אז לבד אתה רוצה לחזור בתשובה. אבל זה החלק, זה לא של חלק שלך. זה החלק של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא מספיק. איפה החלק שלך? אני רוצה את החלק שלך. אז לפני השם תתהרו, לך תתהר. אומר רבי עקיבא אותו דבר. וזרקתי עליכם מים טהורים, זה החלק של הקדוש ברוך הוא. אבל מה החלק שלך? לך למקווה, תעשה פעולה. תעשה משהו. מנדה. אז זה קו יכול למחלוקת, אבל זה לא מחלוקת. רק רבי יהודה הנשיא דיבר על החלק של הקדוש ברוך הוא, באו חכמים אומרים לא, אבל צריך גם את החלק שלך, והלכה כחכמים. מה זה הלכה כחכמים? שגם אתה צריך לעשות. לא מספיק מה שקיבלת. אז התשובה היא ככה. יכול להיות שאתה בנן של קדושים, נולדת עם משהו שאין לשני. אבל בינתיים זה לא עושה אותך משהו לעיני השם. כי איפה החלק שלך? והראיה פשוטה, יצחק אבינו, לא בן של אברהם אבינו, בכל זאת הוא עבד. יעקב אבינו נכד, לא, בכל זאת הוא עשה את שלו. אז לכן הוא היה תפארת. לבן, כן. מה זה לבן? לקוטי מורן. לבן, הוא לא עשה... לבן, הוא שווה שבת גבוה. בואי שפיני. בלקוטי מורן הוא אומר, לא, לבן, הוא לא ברבותיי, הוא שווה שבת גבוה. לא, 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 זה רק ב... לא, לא, זה בא, במקום לזה. בוצות חיים אומר, וזה מצד היסוד. אבל לא, פה לא, פה לא. אתה בעזרת השם, אז הבנת, זהו. זאת אומרת, זו התשובה. התשובה שאתה חלק של הקדוש ברוך הוא נותן לך, והחלק שאתה צריך לעשות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.